ועכשיו אנחנו נותנים את אות הפתיחה לפתיחה של המפגן, כשבעצם הטיסן הפותח זה טיסן של ניר. ניר בנה אותו, אך לא הספיק להטיס אותו. הטיסן הזה הוא בן 12, שנה הבאה בעזרת השם גם בר מצווה. הוא עדיין טס, אנחנו מקפידים לשמור אותו במצב תקין ולהטיס אותו. הטיסן ניצב על המסלול, תוך מספר שניות הוא ימריא, ותראו איזה חדווה הייתה אז להטיס את הטיסנים הללו. לצערנו ניר לא הספיק להטיס את הטיסן הזה, אבל אנחנו ממשיכים את הדרך שלו ומטיסים אותו בשבילו. הוא מסתכל מהשמיים ואומר, השמיים לא הגבול, אני מסתכל על הטיסן מלמעלה בעוד אתם מסתכלים עליו מלמטה. אם ניר היה יכול לראות את הטיסן שלו מוכן, הוא היה מתרגש. הטיסה הפותחת. מטיס את הטיסן חיים ברייטמן. הקפת ניצחון. נכון, אתם יכולים למחוא כפיים, זה לא עולה כסף. תנסו ללכת אחורה בבקשה, להיצמד לגדר. מי שלא צריך להיות, לא לעבור את הקו שלי ברשותכם. חיים מבצע כמה תרגילי אווירובטיקה בסיסיים. עוד מעט אנחנו נרחיב את הדיבור ונראה לכם מה יודע לעשות טיסן. הטיסן שאתם רואים עכשיו הוא מדגם יאק 54. יש מטוס כזה אווירובטי אמיתי גדול, זה דגם מוקטן שלו. מחיאות כפיים גבירותיי ורבותיי. תודה לחיימה. דגלני היחידות, קדימה, צעד! נכון, שריקות, מחיאות כפיים, מועדים לשמחה. תושבי הצפון והמרכז שהגיעו לפה, גם הדרום. החבר'ה האלה מסורים לתחבים. שלושה יעפים, תצמידו רגע את הפניות שלכם, נראה אתכם אולי ביחד. והנה הרביעי גם נזכר לעלות, טוב מאוחר מאשר לעולם לא. דגל שלישי, הזמן הכל בסדר. טוב לגעת, רחוק מאשר לעולם לא. המטוס שאתם רואים פה באדום לבן, זה היה מטוס האימונים של חיל האוויר הישראלי בקורס הטייס בשלב הקדם. קיפול גלגלים ונסיקה אנכית. הוא פותח עשן, מערכת העשן במטוסים הללו מבוססת על זה שהשמן נזרק אצל נור הפלטה, ומהטמפרטורה הוא פשוט מתאדה. וזה העשן הלבן שאתם רואים. יופי ינון, רחוק מאיתנו, מצוין. איזה יום, מחיאות כפיים! את זה מטוס אמיתי לא יודע לעשות כל כך, משום שבאותו רגע הטייס מושך והולך הביתה, אבל את התנועות החדות הללו אפשר לעשות רק בזכות הניהוג, אותו ניהוג וקטורי. תראו מה הוא עושה.
בנסיקה האנכית הם עוברים לסחרור שטוח. איזה יופי. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. הנה, זה סחרור שטוח. איזה יופי. זה טייס עם הפרעות אישיות חמורות מאוד. אתם שומעים את השאגה הזו של המנוע, מדובר במנוע סילון אמיתי, רק בקטן. מונע על ידי דלק סילוני בדרך כלל. וכל תהליך ההנעה הוא כמו מטוס אמיתי. תראו את הספירלה בשמיים. עוד הפרעת אישיות שיש למטוס הזה, הוא לא יודע אם זה מטוס או מסוק. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי, אם רק הייתם יודעים כמה זה קשה. תודה לינון. טוב, אז כדי גם לעשות SD, אתם יודעים מה זה SD בעברית? תכף תראו. והנה הוא בא ממש בהליכה ובריחוף, ואנחנו נעשה SD. SD בעברית זה סיבוב דאווין. הנה אנחנו עושים אחד כזה. כמה עשן נשארת פה, ינון, אתה הולך מנקה את הכל. מחיאות כפיים לינון. פותח גלגלים. למה לא להשתולל עם גלגלים פתוחים? הכי כיף. שלום לקהל, וגם אתם, מחיאות כפיים. החבר'ה שמגיעים לפה מגיעים בהתנדבות. זאת לא העבודה שלהם, זה התחביב שלהם, והמנוע שלהם, מלבד המנוע שבטיסן, זה מחיאות כפיים בפרגון. תודה רבה לינון אמסלם. אורל זוהר בחור צעיר בן 22, אבל שתראו מה הוא יודע לעשות, תבינו באמת שהשמיים זה לא ממש הגבול. מחיאות כפיים! לזה לא הייתם מוכנים. אורל לא יודע להטיס ישר, המושג הזה זר לו, לכן הוא מקום שני בעולם. מחיאות כפיים כל הזמן. אתם מתנהגים כאילו אתם עושים את זה במטבח, תוך כדי הכנת סלט ושקשוקה, אבל הוא עושה שקשוקה מהמטוס, מה שאתם לא יודעים לעשות. וואו, מחיאות כפיים גבירותיי ורבותיי. חדי העין ביניכם יכולים לראות את הקצב. מחיאות שריקות, איפה השריקות שלכם? מחיאות כפיים! אין יותר קרוב מזה. מטורף. האצבעות שלו לא מפסיקות לזוז. הופה. מטורף! עכשיו אתם מבינים למה הוא נמצא איפה שהוא נמצא ביכולת ההטסה שלו. הקואורדינציה פה היא מושלמת, האצבעות הזאת כל הזמן, הכיוונים מתחלפים. כל העניין הוא להישאר מרוכז. איזה יופי, תראו באיזה גובה הוא עושה את זה. מחיאות כפיים! אבל אומרים שלא טוב היות האדם לבדו, אז אמרנו למה שלא נכפיל את האירוע הזה.
ובואו נחגוג, נעשה חגיגה כפולה. כוזרי, אליי, תעמוד לידו. הראל, בבקשה. ואז הם ביחד. טיסת מבנה של 3D. 3D הכוונה היא שהמטוסים האלה, תראו איזה יופי, מחיאות כפיים. יודעים לטוס מחוץ למעטפת. הראל ואורל, תראו איזה ריקוד הם עושים בשמיים. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי, תצלמו, תעבירו לנכדים, תעבירו למשפחה. עכשיו תראו, הראל עומד, ואורל, למה השם שלכם דומה? זה שובר לי את השיניים. והראל בעצם מקיף אותו בסיבוב, תראו איזה יופי, תוך כדי שהוא עושה רולים, גלגולים. ועכשיו שניהם עומדים ביחד, הופ, קידה אחת, קידה שנייה. יופי של מופע, מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. אני מתפוצצת ב10. ביחד, זה החבר'ה הצעירים הללו. הגיעו רחוק ויגיעו עוד יותר רחוק. מחיאות כפיים להראל זוהר. גם כוזרי ג'וניור יודע. עם שלום, מחיאות כפיים להראל כוזרי. מחיאות כפיים למשפחת כוזרי. מי שרץ, דרך אגב, זה האבא. הבן עומד, הבן בן 16, אבא עוד מעט 50 והוא רץ. ככה זה בחיים. ערן, תהנה. ומטוס ראשון ומטוס שני, ושניהם באוויר עכשיו. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. כמו שאתם רואים, התאום ביניהם נובע מזה ששניהם בעצם מדברים אחד עם השני ויודעים מה התרגיל שהולכים לעשות. תתרחק מאיתנו בבקשה. תראו איזה יף, תסתכלו. מחיאות כפיים לריקוד הזה בשמיים. מטוסי ה-F-16 הם כוח מאוד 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 מרכיב וחשוב בחיל האוויר הישראלי. הגישה לנחיתה היא גישה כמו במטוס אמיתי. בודקים שהגלגלים פתוחים כמו שעכשיו. מחיאות כפיים, הראשון אסף כיסוס, מטיס מחיפה, מטיס המון שנים, יישר כוח. שם לנו מסך עשן והלך. תודה אסף. הבא שינחת זה גבי, כמו שאתם רואים, גלגלים פתוחים. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. תודה רבה. לקחת את המעדנים מהמקרר ולהמשיך. הם לא נושמים שמה, לא שאכפת לי, אבל מה עמוד האש? רק הפעם זה על המסלול, לא נורא. חדי העין שביניכם הבחינו שגם הספיטפייר קיפל את הגלגלים.
קיפול הגלגלים נעשה על מנת למנוע התנגדות, להקטין את הגרר שיש על המטוס, יש פחות התנגדות לרוח. אתם יודעים, זה כמו שאתם נוסעים ומוציאים את היד, אז הרבה יותר קשה בנסיעה. ככה גם המטוסים שמקפלים גלגלים. איזה יופי! מחיאות כפיים גבירותיי ורבותיי! פס עשן, תראו, יחסית המהירות שלו איטית, כי הוא יודע לטוס ככה, לכן הוא גם מטוס אימונים מאוד מאוד מוצלח בחילות האוויר השונים. ביצענו עכשיו לולאה, עגולה מושלמת, העשן מלמד אותנו שזה מושלם. כמו שאתם רואים, כתוב למטה ברייטלינג, יש צוות אווירובטי בעולם שמורכב מ3-5 מטוסים. יש גם 7? אני יודע רק 5. הנה, מתקנים אותי, יש גם 7. הנה, עד למעלה, ואנחנו יורדים. מחיאות כפיים! תראו איזה מנוע שקט ואיזה אווירובטיקה יודע לבצע, דו-כנפי. היום יש חברות שמתמחות בבנייה של טיסנים כאלו, זה מגיע פשוט מוכן, אז העבודה שאנחנו נדרשים אליה היא קטנה יותר. איזו משיכה. מה שלא שמעתי הרבה זמן זה שריקות ומחיאות כפיים. אנחנו מתקרבים לקראת סוף האירוע ואני לא מבין מה קורה כאן, אבל יש לנו עוד כמה דברים יפים, אתם מחכים, רואים את הכל. והנה הוא בא בנייף, לא קרוב אלינו הראל. תראו איזה יופי, הייחודיות של הסגנון הזה של המטוסים, הקטגוריה הזאת, היא ביכולת שלהם לבצע תרגילים מאוד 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 עגולים ויפים. והוא יודע גם, נכון, לעמוד במקום. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי! מטיס אותו דורון קינדלר. ה-MB למשל הוא מטוס אימונים. הוא לא יודע לעשות הפצצות, לא בנוי לזה, אבל הוא כן בנוי למשל לאירובטיקה. מחיאות כפיים לטיסה שלמה הפוכה. מטוס מרשים, והנה הוא מחכה להוריד מהירות ונוגע בזהירות, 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 בזהירות. כי המטוס מבין מה רוצים ממנו. מחיאות כפיים לאלעד חיון. יישר כוח, חים את החופה, אומרים שלום לטייס. מקפלים גלגלים במהירות נמוכה, באלגנטיות, סוגרים את הדלת ומתחילים להטיס. מחיאות כפיים לגבי חננשווילי. איזו שאגה, איזו שאגה. פתחנו גלגלים ואנחנו נוחתים. מחיאות כפיים גבירותיי ורבותיי, גבי חננשווילי. שים סיבוב קטן, אומרים מה אנחנו יודעים לעשות, הקפה ראשונה כמו הקפות של שמחת תורה, אבל אז
אבל אז מגיעות החגיגות. המסוק לא מיועד לטוס על הצד, הוא לא מיועד לטוס גם הפוך. ובטח לא בכזה גובה. אסור לאבד לשנייה אחת את הריכוז. לשנייה אחת. איזה יופי. עכשיו, זה נראה לכם קל להטיס באותו גובה, אבל זו טיסה מאוד מדויקת, ונאור עם הרבה מאוד שנים של ניסיון עושה את זה בחן גדול. תראו איזה מדויק הפס. הטיסה הכי טובה שראינו עד עכשיו. יישר כוח. תודה רבה לנאור אשכנזי, מחיאות כפיים. אנחנו עוברים לקטגוריה הבאה. זה נקרא 8-point roll. תשימו לב, גלגול בחלקים קטנים. והנה גלגולים הפוכים לכיוונים שונים. איזה רעש. תראו איזה יופי של באז עם דאון. לא רואים את זה כל יום. ועכשיו, לפני שהדאון נוחת, רודף אחריו בולדוג. בינתיים יש ציפורים בשמיים שרודפות אחרי המטוס. צלמו, צלמו, זה מחזה יפה. ואני עומד מסתיר לכם, איזה איש אני. כלי לא יציב בבסיס שלו,